יפה לך. עוד פעם. אוקיי. תפסיקי, תני לי לחיות. אקשן! למה הוא מחזיק אותי? הצילו, הצילו. הוא רוצה לחטוף אותי. בואי סבתא, אני אקח אותך לחדר. מספיק. תני לי לחיות. כל פעם שמישהו נמשך אליי, זה מוציא אותך מדעתך. היין. אתה לא קיבלת רשות דיבור. בואי סבתא, בואי. אני לא זזה מכאן. זה הבית שלי, אף אחד לא יזיז אותי מכאן. מה שלומך היום, נסיך נחמד? די, אופליה, מספיק. לא מספיק. עד שנמות, נחלום ונישן. לא מספיק. עד שנמות? לא מספיק. לא מספיק. לא מספיק. עד שנמות, נישן ונחלום. שוקי, קח את הצלחת ותוציא אותה לטוני החוצה. תכף. לא תכף, עכשיו, זה מפריע לי פה. אמרתי תכף. זה יותר כוח לכל השיגעון הזה. זאת בעיה שלך. קאט! בראבו. את קודתה? סטלה ויבה. על זה היא אומרת. ההורים, איך אומרים הורים? ההורים ברוסיה? אומרים רזיצילי. איך? רזיצילי. רצילי? תכתוב לה, תכתוב לה. הצילות שלו מצד אחד, העקשנות שלו על כל פרט ופרט. הוא מוותר, מתעקש על כל דבר, ויחד עם זה מצליח לתת לשחקן הרגשת ביטחון. מההתחלה קיבלתי ממנו את ההרגשה שאני לא יכולה להיכשל. מה שלא יהיה, הוא יהיה לצידי. הוא בחר אותך, אתה תהיה טוב ובסדר. 22D, take 3. יופי, אתם מאוד יפים. זו פעם ראשונה שאני במפגש עם טייקונים. חנה מירון, עודד תהומי. וכשאתה נפגש עם טייקון, אתה צריך לכבד את זה ולהעריך את זה ולהוקיר את זה, ולזכור שאתה צריך לתת לו את הקונטרה. מעניין מה הם היו חושבים, הם היו יודעים שאתה קורא להם טייקון. הם כנראה היו מסתכלים ומרימים גבה, וחנה הייתה עושה. אבל לי זה נותן כוח להאמין שאני יכול בעצם לתת קונטרה ובאמת לעבוד מול כל אחד, כי זה באמת הטופ. אסף, עודד, ליהי ודני, תודה רבה, הייתם נפלאים. רגע, עוד אחד בולק.
לכי להעמדה. לכי להעמדה ותשבי. שירי שמאלה. שירוצ'קה, זה שמאלה. זה לא אני בפנים, אקריא זה לך את בחוץ. הבית שלך. קודם כל זה לא היה פרויקט קל, כי זה לא קל, זה פרויקט קשה, כי זה מחוץ לעיר וזה נסיעות וקר וגשם וזה במאי קשוח, אבל זה פרויקט שווה. קודם כל תפקיד, שאני שנים חלמתי על תפקיד כזה. ובכלל, הרי זה עיבוד לדוד וניה, אז התפקיד של הדוד וניה זה חלום לשחקן. עוד פעם, אחרי שחווה מתה, אני עזבתי את הצבא ואני באתי פה להציל את המשק שהיה שקוע בחובות עד הצבא. 15 שנה. אני עבדתי כמו חמור עם רחל ועם שוקי כדי לשקם את המפולת שהייתה כאן. את כל החובות כיסינו. ועכשיו מכל מקום באים לקנות פה את השמן ואת הגבינות, שיצא להם שם בכל הארץ. אז אתה רוצה לזרוק אותי עכשיו לכלבים? אני לא מבין למה אתה כועס. אתה לא מבין למה אני כועס? הרי כל הזמן הזה אנחנו לא לקחנו שום דבר לעצמנו. שלחנו לך את הכסף כל חודש. אתה אפילו תודה לא אמרת לנו. התייחסת אלינו כאילו אנחנו העריסים שלך. אני לא מבין בדברים האלה. יכולת לקחת כמה כסף שאתה רוצה. אתה רצית שאני אגנוב! מה קרה, מנחם? למה אתה כל כך כועס? את לא מבינה, אמא, הוא רוצה לזרוק אותך לרחוב. אני לא זורק אף אחד, מניה. מספיק, אבא, אנחנו לא בנויים עכשיו לשינויים דרמטיים. לא מוכרחים למכור. ההצעה השנייה שהצעתי היא גם לשמור על הנכס וגם להרוויח כסף. המשק הזה זה הדבר הכי יקר לי! אתה לא מבין את זה, זה הדבר הכי יקר לבת שלך! קאט. יפה מאוד. יפה מאוד. עוד פעם. יפה מאוד. אם הצופה בבית לא יאמין לנו שאנחנו מושבניקים ונראה לו כמו איזה כוכבים תל אביבים ששמו אותם במושב ועכשיו הם צריכים להתנהג כמושבניקים, אז זה לא רק אחריות שלנו. ואני חושב שזה מאוד מאוד אחריות שלו, כי בקולנוע האחריות על השחקן היא יותר קטנה מאשר בתיאטרון. כי הרבה יותר שיטות מופעלות, טכנולוגיות מופעלות כדי לגרום לצופה להאמין במה שקורה. זה צילום, וזה עריכה, וזה מוזיקה. ירייה, מסתכלים. ואז אני אומר... אני לא יכול לראות את עצמי. אני לא יכול לראות את עצמי. הבמאי בשביל זה קיים במאי. הוא צריך לגרום לזה שאנחנו נראה, אני יכול לחלך את הידיים וללבוש בגדים, וגם ברגע שאנחנו לובשים את הבגדים האלה, אז כבר זה מכניס אותנו לאיזשהו מוד. אז אני לא יודע מה זה לכתוב זיתים, אבל אני עבדתי, כן עבדתי. הסרטים הישראלים שאני עשיתי, מכיוון שהם היו מבוססים על העבר שלי, והיה להם תמיד איזה רובד אוטוביוגרפי, כן? הם תמיד במידה מסוימת לא אקטואליים, כן? הם תמיד רחוקים בזמן. עם מרחק יש גם ראייה יותר עמוקה, כן? ואמרתי לעצמי, אני הייתי רוצה לעשות סרט על הארץ הזאת, המדינה הזאת, האנשים שחיים בה, ולתאר את הבעיות שלהם דרך תיאור המצב רוח. אני רציתי לתאר מצב רוח שיש לו איזה רגע שהוא נולד, אבל להסתכל עליו במרחק של כמה שנים, בכדי ללכת לעיקר. בחרתי את השנה 96 מסיבה נורא פשוטה, כן? הרצח של רבין באמת הייתה טראומה. הייתה טראומה בעיקר לכל המחנה הזה בחברה הישראלית, שהם הצאצאים של האבות המייסדים של המדינה, כן? ופתאום אחד מהנציגים שלהם, הכי מובהקים, נרצח. כאילו המדינה הזאת, כמו שנמצאת היום, הקיאה אותו, כן? ובאיזשהו מקום, כל המסורת הזאת. וראיתי פרלל בין המצב רוח הזה, של הדמויות של צ'כוב, לבין המצב רוח של שכבות מסוימות של החברה הישראלית. לכן אני שמתי בכותרות הסרט בהשראת הדוד וניה. זאת אומרת, עיבוד זה אומר לחזור ולהיות נאמן לדמויות ולתת הרגשה לצופים שאחרי שראו את הסרט, הם ראו את הדוד וניה, כן? זה לא כל כך המקרה בעבודה שעשיתי, כן? פשוט צריך להכניס קצת ניואנסים, בכדי שזה לא יהיה סצנה של מישהו בכיין וזה וכולי. זה אסור לחלוטין. בנשמה הרוסית, שצ'כוב כתב בה, כן? האנשים עוברים מצחוק לבכי מגזימים. זה לא אומר שהם לא כנים, כן?
אתה מבין? פה אנחנו יותר במזרח, יש יותר הצעת, אני עושה הצגה. תמיד עושה הצגה. אתה מבין? זאת אומרת, ההצגה מתבטאת בזה שאתה טיפה מגזים. אתה מבין? אבל טיפה. זה דבר אחד. דבר שני, אתה מכסה את הפנים כל הזמן, וזה לא... בכדי להגיע לקטעים הבאמת החשובים, שהקהל יקבל אותם ויבין על מה אתם מדברים. על זה שהמדינה הזאת, על פייפן וזה וכו' וכו'. בכדי שזה ייכנס, אסור שמההתחלה זה יהיה... אתה מבין? ופה אתה יש לך את הזכות לראות את עצמך מאחורנית, שבאמת היית מצחיק, וזה מצחיק אותך. שנתת לעצמך להיות מצחיק, כן? יריתי בו ולא פגעתי בו, כן? אני. אתה יודע, יואל, כן? אם אני רציתי להרוג אותו, הייתי הורג אותו, כן? אתה מבין? אלוהים, מחשבה. כמעט בן 50. אני אחיה עוד 20 שנה. אני נותן לך 20 שנה. 20 שנה שרו לי בחר על זה, כן? איך אפשר? איך אני מדבר ממנו? זה הטוב. זה יהיה בסדר. אבל כרגע אנחנו נלך עד איך כמו שאפשר, אבל אתה לא צריך לדאוג, משום שתמיד יש לנו החיתוכים. לא, אתה לא מצליח. לא קשקוש. זה נשמע לך יפה, אבל זה אתה לא... לא, זה נשמע לך יפה, אבל כאילו... אבל אני לא אוכל להיות כזה. אני תמיד זה עוד, כן? זה הפוזיציה שלנו. קצת יותר גבוה ראש. זהו זה. סיימנו שעת אחרון. אתם, יש לכם את הזכות או המזל או חוסר המזל לגמור בדיוק איתנו. ואני באמת, מהעומק, כמו שאומרים האנגלים של ליבי, אני מוחא לכם גם. יש הרגשה שהיה פה בעבודה הזאת איזה משהו משותף, ייחודי בהחלט, בזכות האישיות שלך, וגם מתוך רצון, לא מתוך רצון, נורא עמוק של לתת לך אהבה. ואני הרגשתי את זה אצל כל אחד אחר פה, כאילו יותר ממה שצריך. במקצוע היה איזה אלמנט נוסף של למשה מגיע. כל הכבוד. אז אני מדבר בשם כולם, ואני נרגש מאוד וכמעט עובדות לי פה. גם אני.